אז שלום לכולם, כאן אני בעוד סרטון על איך להשיג יהלומים לקלאש רויאל ולעוד מלא משחקים ומלא דברים. אנחנו נכנסים לפלייסטור, מורידים את האפליקציה אפננה. הנה, ככה נקראת האפליקציה, פותחים אותה. הנה, וכאן זה פותח לנו את זה. אנחנו הולכים לגט ננס, ויש כאן את כל ההצעות שאנחנו צריכים, נגיד פה, ומתחת לכל הצעה כתוב מה אנחנו צריכים בעצם לעשות. נגיד כאן כתוב להוריד ולפתוח, ואז אנחנו מקבלים 748 ננסים. ובעצם למה האפליקציות הכי טובה? יש מלא אפליקציות, יש מלא אפליקציות, באמת אני חיפשתי אפליקציות ויש מלא, וזאת הכי טובה. למה? כי תראו, כאן אם אתם משיגים 30,000 ננסים, יש לכם $1 באמזון, או נגיד 45,000 ננסים, זה $2. ותראו, המחירים פה גבוהים, רואים? כאילו זה לא איזה 15 או משהו כזה, זה כל הזמן, זה עומד על רף גבוה של 300 פלוס. וגם כשאתם באים לנרשמים, זה מביא לכם 10,000 ננסים. בגלל זה האפליקציה הזאת הכי טובה, ובאמת זה הכי קל להרוויח פה כסף, והכל כאן הכי זול והכי יעיל. אם נהנתם, תודה שצפיתם, אז יאללה ביי.